מה, אחרי זה יערכו את זה כאילו? אני רוצה לראות איך אני נראה. רגע, אני בסדר? אני בסדר? אתם רוצים לדבר על זה? למה, אמא דיברה על זה? כן. שההורים שלי ואני נסענו יחד לכנרת, יחד עם אמיר, עם אח שלי. נסעתי עם ההורים ועם בני אחי לטייל בחיפה. ואז באמצע הלילה עצרנו ליד חוף הים. מישהו צעק מתוך הכנרת. ובני ראה מישהו טובע והוא נכנס למים והציל אותו. אבא שלי קפץ והוציא אותו מהמים. אני זוכרת את זה מגיל מאוד מאוד צעיר. יש זיכרונות יותר טובים, יש זיכרונות פחות טובים. אני חושב שהזיכרון המשמעותי, אחד המשמעותיים היה, אני תמיד הייתי רודף אחרי החברים של אמיר, כי הייתי זה שנגרר אחרי האח הגדול. יום אחד הלכתי אחרי החברים שלו, והוא נורא התרגז עליי, אז הוא לקח אותי ברחוב, והושיב אותי על חרא של כלב. הושיב אותי על חרא של כלב, והעונש שלו היה כשבאנו הביתה, הוא היה צריך לנקות את זה, את הג'ינס. ואני זוכרת את ציפי, לוקחת עגלה בובות שלי, ודופקת לבני בראש. אבא שלי, שהוא כולו היה לב אחד גדול ונשמה, תפס אותי יום אחד במעשה קונדס ביחד עם חברתי הטובה תמי. שמנו כוס מלאה במים, והבן אדם שעבר, הכוס נשפחה עליו, הוא היה לבוש כזה חגיגי, זה היה לבית יולדות. תמי הציצה תוך כדי המעשה קונדס, והאיש שעשינו עליו את המעשה קונדס מלמטה, קלט אותנו, והוא עלה למעלה אל הדירה, דפק על הדלת, והייתי ליד אבא שלי, והוא נתן לי סטירה. זו הייתה הפעם היחידה בחיים, אי פעם, שהרימו על היד. ימי שישי היינו הולכים לסבתא שלי, וסבתא שלי הייתה מכינה לנו אוכל הבית. יום אחד הגענו הביתה, ואני כילד שרוצה לעזור להורים, מתנדב לקחת סיר של קורקבנים, שסבתא שלי הכינה סיר ברמה של ג'רה, לא סיר של פעם. אני לא יודע מאיזה סיבה החלטתי. הפכתי את הסיר, לקחתי את הסיר כמו שהוא, והפכתי אותו על הראש. אך לא אכלנו שבוע אחרי זה כלום, כי את כל הסיר היה על הראש שלי, אבל... טוב לב. הקול שלי, אני חושבת שהקול בקוף עושה עבודה מעולה, ויש כאלה שחושבים שאני מדברת יותר מדי בקול רם. ארגון וסדר. וואו, אפי, מלא זיכרונות יש לי עם אפי. אפי מגיל 11 אנחנו חברים, אני חושב, 11, 12. זה כל יום ללכת לשחק כדורסל בבית ספר אחרי הלימודים. זה לשחק בביתר, כל יום ללכת לאימון ביחד. זה לעשות הרבה דברים, לא לנסוע לטיולים שנתיים. שרון, את בוכה? ממה? סופר נכונות, גם הייתי המוכרת הכי טובה שהייתה. אני קיבלתי כל פעם אקסטרה בונוס על אין סוף בלונים שמכרתי. הייתי מכריחה אנשים לקנות בלונים. הייתי עוברת ליד ילדים קטנים ועושה להם נה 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 נה. עד שבסוף כולם קנו. קודם כל קסם בג'ימבורי, ההפקה למראית עין, דגנית מככבת שם, אבל מי שישב מאחורי הקלעים ועשה את הכל זה אני. אבא היה הפקידה שלי. ג'ימבו הליצן, ג'ימבו הליצן. יד על רגל נקרב ונרחיק נקרב, יד על רגל נקרב ונרחיק. רגע, חוזרים אליי? זה שאני אושייה, זה בזכות הסרט בחינת בגרות שהתפרסם בזכותי. סרט מיתולוגי, שאני לא יודע מי מכם צפה בו, אבל מי שלא צפה בו זה הזמן. צפיתם? לא רציתי ללכת לגן אף פעם, אז משכו אותי באוזן שאני אכנס לאוטו ושגררו אותי לגן. זה היה מקרה זכור. שתפסתי אותם על חם במיטה. פדיחות.
חוץ מהמשפחה שישמע את זה. דגנית עשתה את הצעד הראשון, כשהיינו בבית ספר, חטיבת ביניים בכיתה ז', וישבתי מאחוריה, והיא כל הזמן הסתכלה עליי אחורה וניסתה להתחיל איתי. קל מאוד. ברור. היה לי חבר, וירון הפריד בינינו. 40 שנה סוחב איתי, אולי קצת יותר. אהבה. מושלמת. טוב, זה ברור. להתחתן עם דגנית, הרי זו ההחלטה הכי טובה שלקחתי בחיים. אין ספק שזו החלטה גם הכי טובה וגם הכי חשובה, הבחירה בירון. כמה רגעים שזכורים לי בחתונה שלי ושל דגנית. הרגע הראשון, דגנית הלכה למעצב שיער, חזרה מהמעצב שיער, אנחנו היינו כמה שעות לפני החתונה, והיא חזרה עם תסרוקת בנו לה מגדלור באוויר. הספר בנה לה את השיער שלה מפה ומעלה, וגם ככה היא הייתה צוואר של ג'ירפה, הפך אותה לג'ירפה חסרת מעצורים. האמת שיש כמה, אני לא יכולה להתמקד באחד. איך שהגענו, הנהג שלנו לחתונה היה אמיר, והוא היה עם אוטו חדש, והוא נסע ברוורס כדי להחנות ודפק את האוטו. בני שפך על דגנית כוס יין בחתונה, זה היה ה-Welcome Celebration שלה. ואיך שנכנסנו, אז אח שלי, מרוב התרגשות שאני מתחתנת עם ירון אחרי 11 שנות חברות, והוא כל כך היה נרגש, הוא היה עם כוס יין אדום. הוא בא לחבק אותי עם הכוס יין ושפך עליי, על הסמלה אחורנית. אמיר ונועה נתנו לנו מתנה לירח הדבש, למעשה את ירח הדבש בקלאב מד במרבע. כמה להיות בוטה וגסה. לדעתי עד היום כולם זוכרים אותי במועדון הזה, בקלאב מד במרבע. היה שם מגרש גולף ענק, הכי מטופח שיש בעולם. וזה היה הניסיון הראשון שלי עם גולף, וגילחתי שם את הדשא. זו שאלה מאוד פילוסופית ואני יכולה, אין לכם זמן. מעצבן אותי אצל דגנית, שהיא לא מודה שהיא נוחרת. בואו נלך לנחור. שנינו נוחרים ושנינו מעצבנים אחד את השני עם זה. אולי גם לפעמים שאני לא מנקה את הכיור או דברים כאלה. וואי, הפכתי לנקות את הגז והבטחתי לה. איזה פדיחה. אני בזמנים קשים נכנס לתוך הבונקר. אמרתי לך. לא השפלתי אותו, זה הכל עובדות, הכל בסדר. למה ויכוח אחד? יש לנו ויכוחים כל הזמן, לא דברים דרמטיים. על הילדים, תמיד ויכוחים על הילדים, רק על חינוך, על הכלב, על הבית, שום דבר דרמטי, לא... שרון לא מפסיקה לרגש אותי על בסיס יומיומי עם הבחירות שלה, וגלעד שעמד והפתיע אותנו ונאם לפני אולם סמולרש מלא בתור מצטיין יתרה היחידי מכל השכבה של 300 האנשים. הראל שהיא בישרה שהיא בהיריון, ועם היכולת שלה לראות דברים בחד, חד וחותך. כשקיבלנו את תומי, זה היה רגע שבו הרגשתי גאווה להיות הורה. כשהראל נולדה זה היה רגע מאוד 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 מרגש, כי היא הייתה הראשונה. עד הגאווה הכי גדולה הייתה שהוא עשה מסיבות בסלון יחד עם טל מורחי. שרון היא עוד מחכה. אבל סך הכל היא צעירה, זה רק גיל 24, אז מחכים לגאווה. יום שישי אצלנו זה יום חווייתי, ארוחת השישי שכולנו מצפים לה כל השבוע. והילדים הביאו את זה מהצופים, גם את הנושא של קידוש וגם את זה שיום שישי כולם יושבים ביחד. וזה מלווה אותנו הרבה מאוד שנים. אנחנו מאוד מאוד אוהבים את זה ואנחנו מאוד מאוד שומרים על זה. ובשנים האחרונות גם שאמיר שוורץ הצטרף אלינו וגם כשלידור מצטרף אלינו, זה סך הכל מרחיב זה כיף יותר גדול, המשפחה גדלה ואנחנו מאוד מאוד נהנים. והחוויה הכי גדולה מיום שישי שלי תמיד זה כשאמיר בא והוא בהלם מהמשפחה שלנו. הוא לא עומד בקצב, הוא לא מצליח לעקוב אחרינו מרוב שהכל מתנהל כל כך וכל כך כל כך מהר. וכשלידור מגיע לארוחת שישי, אז זה תמיד ישר כשהוא קם מהשנץ, כי הוא לא מוותר על שנץ. בקיצור, כן ירבו ארוחות שישי מלאות עם כמה שיותר בני משפחה.
טומי נתן לי, עם טומי בניתי חלק גדול מאוד ממי שאני היום. טומי הלכתי ברחוב, קיבלתי כבוד. טומי, ברור. קיבלתי הרבה ריספקט, קיבלתי בחורות שהתייחסו אליי. בוא, מזל שלא נשאלה שאלה מי היה יותר חמוד, טומי או אתם. בחתונה שלי. שכל אחד מהילדים נולד. עם כל ילד שנולד. הנה, עכשיו מתחילות הדמעות. בריאות. אז קודם כל אני רוצה להודות ולהגיד שכל יום הוא מתנה מחדש, ואני רוצה להודות להורים שלי, לא איתנו על זה שהם עשו אותי מי שאני, ואני רוצה להודות על כל מה שעברתי, ובעיקר להודות ולהוקיר על המשפחה הגרעינית שירון ואני יצרנו. אני מאחלת לעצמי בריאות, שלווה ואהבה ואושר, ובעיקר שהחטופים יחזרו הביתה בריאים ושלמים. אולי דגנית תסכים להביא לי עוד טומי אחד. טוב, שיהיה לך טוב עם עצמך, שיהיה לך טוב עם הילדים, שנתחיל ביחד את סיפור הנכדים, שנעבור לגיל השלישי, נעשה את זה בכבוד הדדי ושהחיים יתייחסו אלינו בכבוד. ולהיות ביחד, ולהישאר אוהבים ונאהבים, והמון נחת וכיף, ושנגשים את כל החלומות המשותפים שלנו ביחד. אמא תמיד אומרת לנו אמא תמיד צודקת. אמא תמיד צודקת. אמא תמיד צודקת. אבא לא יכול לסיים יום בלי לריב עם אמא על זה שהוא לא מתקלח לפני שהוא נכנס למיטה. להזכיר שהוא מעדיף את טומי על פניי. כשאנחנו מבקשים משהו, אבא תמיד עונה, כן. זה עוד משהו שמרגיז את אמא. תמיד כן. העצה הכי טובה שאמא תמיד נותנת לנו היא... תהיי יפה ותשתקי. היא לא. חשוב היחסים בינינו, שלא משנה מה יקרה, הכי חשוב זה שאנחנו נהיה חברים טובים, אחד של השני, נהיה שם אחד בשביל השני, בלי לריב, בלי להתווכח, כי אנחנו זה העיקר. זה גם עבור. כאילו שניהם, זה ממש העצה של שניהם, זה הדבר שהכי חשוב להם, שמגיל 0 ככה חינכו אותנו. אנחנו מאחלים לכם שתישארו המודל לחיקוי שלנו. שתהיו בריאים בגוף ובנפש, ולא תאבדו את האהבה שלכם לעולם ולחיים האלה. שתהנו כמה שאפשר מכל דבר הכי קטן, תמשיכו להיות בדיוק כמו שאתם, תהנו, תכבדו, תחגגו, תנפשו, ואנחנו פה לדאוג שיהיה לכם כל מה שצריך כמו שאתם עשיתם בשבילנו לכל אורך השנה. יאללה, עד השבעה. יאללה, סבבה, נכון? יאללה, ביי. כן. מי תמיד צודק בוויכוחים? ברור. אין ספק. חד מש. עזוב, חד מש. ותראו, הנה, כבר עכשיו הוא כבר עובר לי לחצי, הוא דוחף אותי. חד מש. מי יותר דרמטי? חד משמעית. מי יותר מפונק? חד משמעית. אין בכלל ויכוח. סתם אני אומר. מי נוחר יותר? ברור. תחשבו לבד. אין שום סיכוי בכלל שזה... אצלה זה לא נחירות כבר, זה נגריה שלמה. זה כבר בית מלאכה. מי מדבר יותר ברעיון הזה עכשיו? מי נוהג יותר טוב? שלום. שיקח, שרק ייסע, תמיד סע וחזור לשלום. לחזור לעגלה וסוס. תמיד בטוח שהוא יודע את הדרך גם בלי ווייז. אבא, בוודאות. מי חושב שהוא יותר טוב מהווייז? מי מחליט? אני פרסומת לסאנו. סמרטוטי סאנו חד פעמים ואני מחליט. מי יותר רומנטי? אז זה ברור. בערך מגיל 14, אנחנו ביחד בגיל 15 נגמרה הרומנטיקה מצד הבא.